אז מי אתה? אני דוד וול, אני אבא של רועי. ואתה דור? אני דור חמישי, בתעשיית המצות הוא דור שישי. יופי. ופה מגדלים כבר את הדור השביעי. איזה יופי. חלק ממנו כבר עובד. אתם גם יודעים? באים להכין מצות? כן. אבל יש לי שאלה, שאר השנה אף אחד לא אוכל מצות. אז אלמה, אז מה ההסבר במהלך השנה? הם מכינים מעוגיות וגם... מוצרים קיטוגנים? יש גם קמח של מצות, אבל זה גם לעד שמתחילים גם להכין את המצות, והם מכינים עוגיות במשך השנה. טוב, אז המוצרים הקיטוגנים בעצם מוצרים מוצרי גלוטן. אבא שלי מייצר המון כאלו, מייצר... ומי זה אבא שלך? רועי. בוא נגיד המפעל הוא מייצר לחמניות קיטוגניות, סיני. עכשיו, מה החמוד הזה, האח הצעיר שלך? מה שמך? רום. אז מה אתה אומר? איך עושים מצה כזאת גדולה? תספר לנו. במקום להפריד את המצות, פשוט עושים מצה אחת ענקית כזה. אה, יפה. המפעל מייצר מצות מצופות שוקולד. איזה כיף עם שוקולד. שזה דווקא טעים מאוד, ולדעתי אני הכי אוהב את זה. ואם עושים מצה בראי, אז איך, מה קורה במצה בראי? אתה צריך שהמצה תהיה רכה, ואז להכניס אותה לבלילה של הביצה. לא, לא. נכון? זה הרבה קלוריות. זה הרבה, ואז שמים על זה גם ריבה. כמה מצות מסופקות השנה? 8 מיליון מצות. 8 מיליון, מדהים. זה הרבה חורים. אז כמה זמן מראש מכינים את זה? אנחנו מתחילים לעבוד באוקטובר, לוקח שבועיים להכשיר את המפעל. עובדים שתי משמרות, אחר כך 3 משמרות. חלק ניכר, כמעט 40% הולך לייצוא. מאיפה השם אביב? אביב היא אחד האביב. אני מחלקת את זה. הכי חשוב זה לעזור להזכר. מצד שני, קמחא דפסחא. קמחא דפסחא זה בעצם הקמח של פסח, שזה המצה. זה המצה הארוכה ביותר בתבל היום, אפשר לומר כך? נכון. שממשיכה 138 שנים של עשיית מצות. אבל העיקר, כמה מצות אפשר יהיה לספק מפלטה כזאת? של 40 סועדים, לבין סדר גדול מרובי משתתפים. זה הזדמנות באמת לאחל לעם ישראל. ליל סדר נהדר, אכילת מצות, לא מוגזמת, אבל טובה, וחג פסח כשר ושמח ומאושר. אני באמת לא מנסה להרים את זה, כי אז זה יישובר. אנחנו התעשייה אולי הכי מסורתית שיש, ואני רוצה להגיד לכם שהעלייה מרוסיה ב-91 הצילה אותנו. תעסוקה, משהו. אני ראיתי גם איך עושים את החורים. יש גליל שבעצם, יש עליו קוצים שבעצם זה פשוט עושה את החורים. מדהים, אה? זה היה אותה מכונות? אנחנו שיפרנו והרחבנו, אבל בעצם עד שהגיע הרב קוק להיות רב ראשי, אסור היה לייצר מצות מכונה, ייצרו רק מצות יד. יד. הוא הראשון שהתיר לייצר מצות מכונה. אה, יפה. ערך 130,000 חורים, המצה באורך 6 מטר. יופי של עבודה. איך סחבתם את זה לפה? סחבו משאית. משאית אחת גדולה. באמת? ואיזה לא נשבר. עטפו את זה ביניים.